האימפריה הטורקית הגדולה שלטה גם בחלקים גדולים של יבשת אסיה. וגם השפות, גם התרבות וגם המוזיקה הושפעו מאוד מן הטורקים. אוזבקיסטן, ארץ במרכז אסיה, הייתה גם היא חלק מן האימפריה הטורקית הגדולה. דילרו בובין, זהו קטע מקורי, מת מלחין ישראלי דווקא, שמו בנימין יוסופוב. הוא נולד באוזבקיסטן ועלה לישראל. משם, במזרח של האימפריה הטורקית של פעם, הביא לנו את המוזיקה שלו. אם תלכו ללמוד בקונסרבטוריון למוזיקה